כן, המצב בדרום לא מצחיק. אבל, אם צוחקים, אולי זה עוזר. את זה עושים כמה תושבים בסדנה מיוחדת בתוך מקלט. כתבנו גיא לרר, ביקר בה כמובן. זה קרה באמצע יום עמוס הזקות, במקלט של שכונה י' בבאר שבע. נכנס פתאום אילן הצוחק. זה קורה לנו להקשבה. אילן הצוחק מתקבל כאן בחשדנות. בוא נהיה רגע בשקט. שתי דקות חולפות, ומה שהיה פעם מקלט עייף ומדוכדך, נראה עכשיו כך. זה משחרר! אתה נהנה! יש לנו לפחות מה לעשות, במקום לשבת כל היום כלואים פה. כשאנחנו צוחקים, המוח משחרר אנדרופינים. האנדרופינים אלה חומרים שקשורים למערכת החיסון של הגוף, מערכת השמחה של הגוף. כבר שש שנים שאילן הצוחק מפעיל סדנאות יוגה צחוק. עכשיו הוא זרק רעיון, עיריית באר שבע ימצא בחום, וכך החל סיבוב המקלטים הגדול. אתם באות לצחוק, בואו! למה אתם בורחות? תחנה ראשונה, שכונה ד'. את אוהבת לצחוק? כן. גם כאן זה לא הולך בקלות. מי זה זה? אילן הצוחק מנסה להניע. 3, 4, ו... יש הענות, אבל לא כזו שהוא רגיל אליה. אבל אילן הצוחק לא מוותר, ואחרי קרב קצר... המקלט שייך לו. עוד פעם, 3, 4, ו... בואו נאכל חומוס, 3, 4, כולן. מה את אומרת? אפשר לצחוק בימים כאלה? מה נעשה? יש לנו ברירה? גם קצת צחוק, בכי, כאב בטן, שלשול, אין מה לעשות, צחקים, בוכים. וכאילו שגם ככה האתגר שלקח על עצמו הוא כמעט בלתי אפשרי, אילן הצוחק מתברר כאמיץ למדי, והוא הולך על משימה בלתי אפשרית. בואי, לאן את הולכת? כאן במרכז לנפגעי חרדה, סדנת הצחוק נראית קצת אחרת. אתמול בלילה זה היה הכי קשה. שני הטילים, מרחק רדיוס של 100 מטר אווירי מהבית שלי, והאזעקות של 12:45 בלילה, היה להם קשה מאוד. משפחת חווה הם נפגעי חרדה. זה היה ממש חזק, אז התחלתי לבכות, נבהלתי. עכשיו, אחרי הטיפול, הכל נראה אחרת. דיברתי עם פסיכולוגית, היא אמרה לי מה לעשות, וגם אני בסדנת צחוק, זה יותר משחרר אותי. מה עדיף, אבל משקט הפסיכולוגית או הסדנת צחוק? סדנת צחוק. אבל כשדווקא שי ושירז הקטנים נכנעים לאבא... תפתח. קצת יותר קשה. הוא מחייך, הוא לא צוחק. הוא עדיין בתוך תוכו, יש עדיין את הדאגה בתוך הלב. כאילו יש עליו עדיין את זה של הגרד. צודקת מאוד. אנחנו יכולים להוציא קול עם החיוך? הפסקתי את העבודה, הפסקתי הכל. יש בי דאגה מאוד מאוד. בזמן אתה צוחק. אתה מצליח לשקוע? לא. לא? לא, לא, לא. צריך להיות במקום שאנחנו גרים בשביל להבין מה עברנו. בסוף אפילו במעוז הקשה הזה מוכתר ניצחון. אילן ממשיך לתחנה הבאה. איך אנחנו פה ישנים? שתי דקות, וגם רוב היהודה א' מוכרע. תחת מתקפת הצחוק, המלחמה נראית פתאום קטנה ורחוקה. אם תהיה עכשיו הזקה, אתה תשמע? לא נשמע, אנחנו כבר בזמן לא שומעים פה. ביום כזה, אפילו התלונות על המקלטים נשמעות פתאום מצחיקות. אין מקלחת, אין כלום. כמעט כמו אחר הצהריים כולו, במקלט של שכונה י' א'. לשכפל ולהפיץ כמה שיותר.